מחצים בה את הכל, אז זה לוקח זמן. זה יכול לקחת שעתיים, זה יכול לקחת גם שלוש, זה כבר מכינה אותך, לא בלחץ. ממתינים עד שהחשוד או העצור שלכם מסיים את החקירה. סיים את החקירה, יוצא, אנחנו לוקחים אותו. אם הוא מתלונן על מצב רפואי, יש לנו רופא, ואז צריך לקחת אותו לרופא. רופא במקום, במטה, מחכה לבדיקה רפואית. עצור שלא מתלונן והכל בסדר מבחינתו,